מה המהות פה? מה שאני מבין כרגע זה שאם אני נאחז במשהו, זאת אומרת, אם אני רואה צד אחד, אז תמיד אני משווה אותו לצד השני, ואז לא נשאר בעצם כלום כל הזמן. כל הזמן כאילו זה... כל הזמן זה לראות את כל הזוויות, ואז כתוצאה מזה לא נשאר כאילו כלום בערב. נכון. אז כאילו, זה כאילו המחנה המשותף, כל הזמן לבדוק את כל הזוויות. לא, ומה המהות שמאחורה, כאילו, זה... למה זה ככה, לאיפה זה מנסה לו, מה... תראה, בוא, יש פה שאלה הפוכה. כשאתה אומר במה אתה צריך לאחז, נגיד, השאלה היא לאיפה אתה רוצה להגיע. זה כאילו... יפה, אם תגיד, אני רוצה להגיע לשם. אוקיי, לשם, הנה, זה ההצעה, הלך לשם וזהו. אבל השאלה, אבל לאיפה אתה רוצה להגיע? מה המטרה? כאילו יש לי מטרה... מה המטרה בכלל של כל הסיפור? בדיוק, זה מה שאני מנסה להגדיר, וכאילו כל פעם שאני מנסה בא להגדיר, אני לא יכול להגדיר אותה. כי כל הזמן זה מגיע ל... כי כאילו, כשאני בא להגדיר את זה, זה כאילו מרחיק אותי, אני מרגיש. תראה, תסתכל. בגדול, בוא ניתן תשובה כללית. שאלה שלי רגע עוד זה, אם אני אמור להגדיר את זה, או ש... למה לא? למה לא? תגדיר את זה, למה לא? או תגדיר שאתה לא רוצה להגדיר, או תגדיר שיש שלוש הגדרות. למה לא? בוא נראה. תסתכל. קודם כל, המהות של כל התשובות שאני נותן תמיד, היא בוא נראה מה האמת. בוא נראה מה האמת. מה האמת? זה מחויב, זה אפשרי, אתה רוצה, אתה לא רוצה. אתה באמת רוצה, כמה אתה רוצה, מה אתה רוצה, לא משנה, אבל כל התהליכים האלה, כל התהליכים, מאחוריהם יש מילת מפתח אחת. מה האמת? זה באמת ככה? בוא נראה, מה האמת? זה באמת ככה? מה אתה רוצה? מה האמת? כאילו לראות מה אתה רוצה, מה אתה באמת רוצה. בוא נראה, מה באמת אתה צריך לעשות בשביל זה, אבל המפתח של כל הסיפור זה לראות את הדברים כפי שהם. נניח. עכשיו, ברגע שיש לך חשיבה, באופן כללי, ברגע שיש לך חשיבה שתמיד רואה את האמת, ממנה אתה יכול לגזור הרבה דברים, אתה יכול כבר לעשות איתה הרבה שימושים. אז ואז אפשר מזה להביא היפוכים, ומזה אפשר לדעת איך לדבר עם אנשים, ואיך להתמודד עם חרדה, ואיך לעשות ככה, ואיך לעשות ככה, אבל זה כבר תוצאה של משהו אחר. זה הכל התחיל בזה שראית את האמת, מה האמת, מה הוא רוצה, מה אתה רוצה, ולא מה האמת. למה הוא לא רוצה? למה הוא כן רוצה? זה, אבל אם אתה רואה את האמת, אז עכשיו זה כבר, כל שאר העצות, זה בעצם דרכים שונות להגיד לך, בוא תבדוק את האמת, או בוא תראה את האמת, או בוא תראה מה באמת קורה. או משהו מעין זה. אז קודם כל, אם אתה צריך עצה מרכזית, עצה מרכזית אם אתה רוצה, העצה המרכזית היא, תמיד שאתה חושב איזו מחשבה, תנסה לברר עד כמה היא אמיתית. האם היא אמיתית? עד כמה היא אמיתית? מה הופך אותה לאמת? מי אמר שהיא אמיתית? זהו, סתם מחשבה. אתה רואה מולך פיל, באמת, למה? מי אמר? יש פה פיל, למה אני חושב שזה האמת? אלא מה, אלא מה? העצה הזאת לכשעצמה היא עצה מופשטת מדי. כאילו, אתה אומר, מה זה נותן לי? מה זה נותן לי? נגיד אני רוזה, מה זה ייתן לי? לכן לא מדברים על זה. אז נותנים לך את זה במילים אחרות, אבל בסוף, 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 אם אתה תראה את האמת, אז אין שאלה. כי אם זאת האמת, אז זה מחויב. אם זה לא, אז אין שאלה מלכתחילה. מה אתה רוצה? עוד פעם, הכל מתחיל בזה שאתה מנסה לראות את הדברים כפי שהם. אתה אומר, בוא נראה איך אני לא משקר את עצמי. ואם אני משקר את עצמי, אני רוצה לדעת, אוקיי, פה אני משקר את עצמי. לדעת את זה. או פה אני משקר את עצמי, פה אני לא משקר את עצמי. לראות את האמת. לראות, אוקיי, עכשיו אני אשקר את עצמי שיהיה ככה וככה, עכשיו אני מאמין שיהיה ככה וככה. תמיד אין למה, שזאת עצה מופשטת מדי. לכן, נותנים לבינם את העצה לפי הבקשה שהוא ביקש. אבל אם הוא היה רואה את האמת, הוא לא צריך כלום בכלל. הוא היה רואה מה האמת, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, רואה את כל התמונה, וזהו, ועכשיו תפעל, תעשה מה שאתה רוצה, לפי האפשרויות שלך. כל דבר יש לו מחיר, כל דבר עלות תועלת, כמה אתה מתאמץ, כמה פה, כמה שם וזהו. כשאני מנסה לעשות את זה, לדוגמה, לוקח משהו שאני רואה אותו כמחויב, ואני מנסה לבדוק אם באמת אני בטוח שהוא מחויב. עכשיו, למה אתה עושה את זה?
נגיד זה משהו שמכעיס אותך, ואתה אומר, טוב, אני לא רוצה לחוס ממנו, בוא נבדוק, אני חייב לחוס ממנו. וזה צורה של בוא נראה מה האמת. נגיד שאתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, אתה אומר, טוב, בוא נבדוק למה הוא חושב ככה. זה צורה של בוא נראה מה האמת. זה הכל צורות שונות של אותו דבר. כשרבי נחמן נתן עצה אחת, הוא נתן רק עצה אחת. אמר, תחפש את האמת, אמת, אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. אמר, תראה שם דבר אחד, קוראים לו אמת, תחפש אותו, תמצא אותו, סיימת, זהו. אלא מה? תבין שכל זה מילים שונות, תגיד לך, תחפש את האמת. מה זה ייתן לי, מה יצא לי מזה, מה אני אעשה, מה? וזה אומר לך, לא, תקשיב, תראה את היתרונות, תראה את החסרונות, תראה את הזוויות, תשאל אולי ההפך, תראה למה ככה, מה הסיבה, מה המהות, מה הצורה. אבל זה הכל מילים שונות שאומרות את אותו דבר, זאת אומרת, בוא תראה את הדברים כפי שהם. זה בגדול. בוא נסביר את זה בצורה יותר כללית, בצורה יותר כללית. יש את החיים הרגילים. החיים הרגילים, בן אדם רודף, יש לו רצונות, הוא רודף אחרי הרצונות, הוא ממלא אותם, טוב לו, ואז בין חדשים, הוא ממלא אותם טוב לו, לא ממלא אותם רע לו, הוא ממלא אותם, הוא חושב שאם אולי מלא, הוא מפחד שאולי הם לא יתמלאו, וכולי וכולי וכולי, זה החיים הרגילים. כאילו, מה אנשים עושים בגדול? ממלאים רצונות. יש לו רצונות, יש לו אמונות, הוא מאמין שהמציאות היא משהו מסוים, הוא מאמין שהוא רוצה משהו מסוים, הוא מנסה להתאים, לעשות התאמות. וכל הזמן יש לך רצונות חדשים, רצונות גדלים, ככה זה המשיך לנצח. עכשיו, אני פה באתי כאילו עם פרספקטיבה חדשה. מה זה פרספקטיבה חדשה? אוקיי, אמרתי, רגע, מה קורה פה? מה זה חייב במשחק הזה? אולי יש לי דרך לעקוף אותו, פטנט, משהו. וכי המשחק הזה מבית מסוים מתיש אותי. המרדף, פרץ, תמלא, תרוקן, תמלא, תרוקן, תמלא, תרוקן, עוד מה, אי אפשר לנוח, אי אפשר, פה נמלכים. פה ממלאים, כשתסיים למלא, נרוקן, תמלא עוד פעם. אין מה, אני אתן לך שבוע ליהנות, אחר כך אתה צריך לעבוד עוד פעם. ואתה בשביל ליהנות, אתה צריך לסבול, לסבול, ליהנות, אמרת, אני רוצה לראות מה קורה. בכל מקרה, ואז מה שהתברר במחקר הזה, זה שבגדול, מה שמצמצם את הבן אדם, מה שהוא חווה צמצום, זה שהוא לא רואה את ההפך של הדבר. כשאתה רואה משהו שאתה חושב רק הוא נכון, אתה חווה צמצום, לא משנה מה. לא משנה מה, לא משנה באיזה נושא. עצם שאתה חושב שמשהו מסוים הוא האמת, אתה חווה סוג של צמצום. אתה חווה גם עושר מסוים, אבל גם סבל מסוים. עצם זה שאתה חושב, אתה רואה כיסא, אתה אומר, האמת היא שיש פה כיסא. לא משנה מה אתה חושב בכלל. עצם שאתה חושב שזאת האמת וההפך לא נכון, או אתה לא חושב על ההפך, אתה בצמצום. עכשיו, זה נכון שהחיים פה זה צמצומים. משנה מצמצום לצמצום, אבל השאלה הייתה אם אפשר לצאת מהלופ הזה. התשובה היא שיש אמת מוחלטת. מה זה אמת מוחלטת? אמת מוחלטת זה משהו שהוא מחוץ לכל ההגדרות, משהו שאי אפשר להגדיר אותו. והרעיון הוא שככל שאתה שואף לאמת המוחלטת, ככה אתה כאילו מרחף מעל הצמצומים. זה הכל. וזה כל הסיפור. לכן כל הדברים זה בוא תראה את ההפך, בוא תראה עוד היבט, בוא תראה עוד זווית, בוא תנסה להבין, בוא תראה את המהות של זה, בוא תראה פה, בוא תראה שם. זה הכל בסוף להוביל אותך לאמת שהיא לא ידועה. לאמת שהיא מחוץ ל... כל זמן שאתה יודע משהו, אתה יודע משהו? כן. מה אתה יודע? אני חושב שאני יודע לפחות. מה אתה יודע? אני יודע שאני קיים. אתה יודע שיש לך נעליים? יש לי נעליים, כן. וסרוכים? כן. אז אתה יודע הרבה דברים. כן. חשבתי רק שאתה יודע שאתה קיים. אתה יודע עוד הרבה דברים חוץ משאתה. זה שאני קיים וכאילו יודע הרבה דברים. אתה יודע הרבה דברים. עכשיו, אמרת, עכשיו, הרעיון פה, ובוא ננסה לגרום לך לא לדעת כלום. כל מה שאתה יודע למחוק. כאילו, תמחק הכל, אפילו בסוף להגיד אני קיים, גם למחק. עכשיו, כי אם אתה יודע משהו, אתה בתחושת צמצום. איך אתה יכול, ואתה גם יכול לשלוט בכמה אתה יודע, כמה אתה לא יודע. עכשיו, איך אתה יכול לא לדעת, על ידי שאתה יודע את ההפך. אם כל דבר שאתה רואה, אתה יודע את ההפך שלו, הוא מנטרל אותו. אם נגיד אתה יודע שאתה אוהב מישהו, אתה יודע שאתה שונא מישהו, בתוך כדי שאתה יודע את זה, אתה גם תדע את ההפך של זה, אז אתה לא תדע לא את זה ולא את זה. אם אתה תדע את זה ב-100%, אם אתה יודע 50-50, אתה יודע 2-50, אתה יודע 100-100, אתה לא יודע אף אחד מהם. עכשיו, הרעיון בגדול, אם מסתכלים על זה מבחוץ, אז בגדול זה כל דבר שאתה חושב שהוא נכון, כל דבר שאתה חושב שהוא נכון, כולל
כל דבר. כל דבר, בגדול, לשאול מי אמר שזה נכון, למה אני חושב שזה נכון, האם זה נכון, האם זה רק נכון, בטוח זה נכון, אולי זה לא נכון, לא יודע מה. והדבר הזה עצמו מראה לך את ההפך של הדבר, ואז אחד מראה לך גם, ומראה לך, וואלה, זה גם נכון וגם לא נכון, זה גם נכון וגם לא נכון, גם נכון וגם לא נכון, ואז אתה אומר, טוב, אז מה האמת? ואז אתה שואל את עצמך, אז מה האמת? ואז אתה לא יודע כלום. על כל דבר. עכשיו, בסוף, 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 אם תעשה את זה עד הסוף, תהיה אלוהים. מה זאת אומרת, תהיה אלוהים, תחזור להיות מה שהיית לפני שהיית, תצא מהמשחק, תסיים את המשחק וכו' וכו' וכו'. אלא מה? שלהסביר את זה לאנשים, אז הם פחות מאמין, מה זה זה. אבל מה שכן, אז אומרים לך, תקשיב, בוא בינתיים נעזור לך לפתור את הבעיות הקטנות. אבל תפתור אותם בדרך שתוך כדי שאתה פותר, אתה מתרגל משהו מאוד גדול. זהו, ואז אתה מתרגל משהו, עד שאתה מגיע עד שאתה נהיה אלוהים לצורך העניין. מה המטרה באופן כללי? למלא את הרצון, באופן כללי. יש עוד מטרה חוץ מלמלא את הרצון? עכשיו, אלא מה? שהרצון אתה לא יכול למלא אותו בכל מקרה. אז אם כבר יש מטרה, אז בוא נראה איך אפשר למלא את הרצון בשלמות. איך אפשר למלא את הרצון בשלמות? איך תמלא אותו בשלמות? מאיפה אתה תביא את השלמות הזאת? אז הטענה אומרת שאם אתה תצמד לאמת המוחלטת, בסוף הרצון שלך יתמלא בשלמות. או בסוף אתה לא תרצה כלום כי אתה לא תדע שום חיסרון. תבין, עכשיו, אלא מה? שזו מטרה גדולה, גבוהה וחוקה. זו מטרה כאילו בלתי אפשרית. אז בדרך עושים עצות קטנות, תחשוב ככה, תבדוק ככה, תראה ככה. וזה הכל משחקים. הכל זה מוביל לשם. כן, זה הכל משחקים. תראה את החיסרון ואת היתרון, תראה את זה, תראה את זה, תראה את זה. הכל עצות, זה הכל משחקים. בסוף, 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 שואל לך, מה האמת? אני באמת בטוח לזה, אני באמת יודע את זה. מה אני רוצה לך? מה האמת? מה אני באמת רוצה? אם אתה שואל את זה באמת את השאלה הזאת, אתה משתחרר. נגיד לדוגמה שקורא לך איזה משהו רע, ואתה אומר, אני באמת בטוח שזה רע. אם אתה שואל את זה בכנות אמיתית, זה לא יכול להיות לך רע. כי אתה לא באמת יכול, בשכל גם אפשר להבין את זה, כי אתה לא באמת יכול להיות בטוח שאתה לא רוצה את זה. כן, אני בטוח שאני לא רוצה את זה. למה אתה לא רוצה את זה? למה? אתה בטוח שזה רע. למה אתה לא רוצה את זה? אתה בטוח שאתה לא רוצה את זה, אולי אתה רוצה את זה ואתה חושב שאתה לא רוצה את זה. איפה אתה יודע? לא, לא יכול להיות, אולי יכול להיות. לא, השכל שלי אומר לי, למה שאתה חושב זה לא נכון? תבין, עכשיו, הדבר הזה, אם אתה מתרגל לחפש את האמת, אז אתה יכול להגיע למצב שאתה שואל לך, אני באמת בטוח בזה, אני באמת יודע את זה, ואתה לא יודע כלום. משהו מעין זה. אז תוך כדי התרגולים, בהתחלה זה כזה חלש יותר, ופחות... השאלה היא פחות מכוונת פנימה, ובהמשך, ככל שמתרגלים את זה יותר, השאלה הופכת להיות יותר מוחשית. תראה, בן אדם בא עם חיסרון, עם בעיה, אוקיי? אז אומרים לו, תקשיב, זה הפתרון, לך תיישם אותו. ומה יקרה אחרי שהוא יישם אותו ויפתור אותו? יראה שיש בעיה חדשה. הרי זה לא באמת, עכשיו מישהו אומר, יש לי בעיה בעסק. אני אומר לו, תעשה ככה וככה. הוא עושה ככה וככה, וזה נפתר. אז מה, וכי נפתרו לו בעיותיו? מחר זה לא בעיה חדשה. ויפתור את זה, יהיה לו עוד בעיה, יפתור את זה עוד בעיה, כי הבעיות חייבות להיות קיימות בשביל שאתה תהיה קיים, צריך שיהיה בעיות שתפתור אותן. אם אין שום בעיה, אין שום חיסרון, אין שום רצון, אין קיום. עכשיו, מה יקרה? אם הוא יפתור עוד בעבוד, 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 בעבוד בעיה, בסוף הוא יגיד, טוב, אני רוצה לפתור את זה שאני צריך לפתור בעיות. לא רוצה יותר לפתור בעיות. תביא לי פתרון שנפתור אותו, לא פותר יותר בעיות נוספות. זה בכל מקרה מוביל לשם. אלא מה? שאנשים איטיים בחשיבה, ביישום. אבל אם בן אדם חושב קדימה את המהלכים, אוקיי, אני אפתור את זה, ואז יבוא לי חיסרון חדש, אפתור את זה ולחיסרון חדש. עכשיו, אם אתה באמת, יש לך דמיון טוב, אז אתה יכול לעשות לעצמך דמיון מודרך, לדמיין שיש לך בעיה, לדמיין שפתרת אותה. עכשיו, אם אתה באמת תרגיש שפתרת אותה, אתה תרגיש גם את הבעיה שתבוא אחריה. אם אתה באמת תדמיין שפתרת את הבעיה, אתה גם תרגיש את הבעיה שיש אחריה. ואז תדמיין שגם פתרת את הבעיה, אבל תדמיין את זה טוב, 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 שפתרת ושפתרת את זה מכל הכיוונים ושזה לא מציג לך יותר וזה וזה וזה, ואז תראה, הנה בעיה חדשה. אבל אתה לא צריך ללכת עד לסין כדי לראות את זה, אתה מבין? אתה יכול לדמיין את זה, וממש להרגיש את זה. אם זה יהיה לך ברור,
אז אני, רגע, אז מה אני, לאיפה אני מתקדם בדיוק? מה המטרה? למה אני, לאיפה, מה אני רוצה? אז אתה אומר, טוב, בוא נראה איך אפשר לצאת מהלופ הזה. אתה מבין? ואז אתה נצמד לאמת, אתה רואה שאין שום דבר, ואז אתה יכול לחזור לפה וכו' וכו'. מה אתה אומר? מה אתה מבין או מה אתה שואל על זה? עוד משהו היה לי עם לראות את ה-100% שזה ככה ו-100% שזה גם ההפך. אוקיי. מה היה? אז כאילו, בדרך כלל מה שאני כרגע חושב זה שבדרך כלל אני רואה, נגיד אם אני אוהב מישהו, אני רואה גם שאני שונא אותו ואני בודק את זה וזה, אבל אף פעם לא, כאילו עד כה, לא, אני חושב שלא הרגשתי שזה 100%, שלקחתי משהו וראיתי אותו 100% באמת משני צדדים. אתן לך דוגמה, נגיד שמישהו עובר לך כוס מים, אתה אוהב אותו שהוא עובר לך כוס מים, האם אתה גם מסוגל לחוות, אני שונא אותו בגלל שהוא מביא לי כוס מים? לא רק אני אוהב אותו כמו הביא לי כוס מים, אני שונא אותו כולו הביא לי כוס מיץ. לא, לא. אני אוהב אותו כמו הביא לי כוס מים, אני שונא אותו כמו הביא לי כוס מים. עכשיו, למה אני אוהב אותו כמו הביא לי כוס מים? אז למה הוא הביא לי כוס מים? הוא מלא לי את הרצון. יפה. למה אני שונא אותו? למה אני שונא אותו כמו הביא לי כוס מים? אז למה הוא הביא לי כוס מים? הוא מלא לי את הרצון. בוא נמשיך. רגע, בוא, אותו דבר, זה צריך להיות אותו דבר. עכשיו, ולמה אני אוהב אותו שהוא מלא לי את הרצון? כי אם הוא עולה לי את הרצון, הוא גורם לי, לא יודע, לאושר. אוקיי, למה אני שונא לו שהוא עולה לי את הרצון? כי הוא גורם לי לאושר. אז אתה אומר, רגע, אבל למה שאני שונא אותם הוא גורם לי לאושר? אז אתה אומר, ולמה שאני אהב אותם הוא גורם לי לאושר? כי אושר זה טוב. לא, אושר זה רע. אני אמר שאושר זה טוב, אולי אושר זה רע. אבל אם אתה תחשוב בהיגיון אמיתי, אתה תגיע למסקנה שאושר זה רע כמו שזה טוב. אז במילה, אם אתה תפעיל את המוח, אתה תמיד תראה שאתה אוהב ושונא את הבן אדם מאותו סיבה בדיוק. אתה מבין מכוון, זה לא רק לראות שזה גם וגם, זה לראות מאותו סיבה בדיוק. נגיד, רע לי כי כואב לי הרגל, אבל טוב לי כי כואב לי הרגל, לא. רע לי כי כואב לי רגל ימין, טוב לי כי לא כואב לי רגל שמאל. לא, לא. טוב לי, רע לי כי כואב לי רגל ימין, על 100% זה טוב לי כי כואב לי רגל ימין. רע לי כי כואב לי רגל ימין ואני לא יכול לעבוד. טוב לי כי כואב לי רגל ימין ואני לא יכול לעבוד. רע לי שאני לא יכול לעבוד כי אז לא יהיה לי. טוב לי שאני לא יכול לעבוד כי אז לא יהיה לי. אותו דבר, זה צריך להיות אותו נימוק. צריך להיות אותו נימוק. למה, מה ההיגיון בזה שיהיה לי טוב מזה שלא יהיה לי? מה ההיגיון בזה שיהיה לי טוב אם יהיה לי? כי אז ככה וככה, ולמה זה טוב, למה זה רע? אני צריך להיות אותו נימוקים, אותו נימוקים, אותו סיבות, לא סיבות אחרות, אותן סיבות. עכשיו, זה מה מונע ממני באמת ללכת לשם בדיוק? מה מונע או מה מקשה או מה נראה לך שמונע? מה נראה לי שמונע? וכאילו, זה עולה לי שנראה לי שמונע זה שאני בעצם לא רוצה כל כך, כי אם אני עושה את זה, אז בעצם אני כאילו יוצא מהמשחק. ויש משהו בתוכי שכאילו לא רוצה תמיד לצאת מהמשחק. אבל חלק מהמשחק זה לצאת מהמשחק, לא? מה האמת? אתה באמת צריך לצאת את המשחק? זה באמת מה שמטריד אותך? לא, כאילו, תראה, המטרה היא... שואל את עצמי למה אני לא עושה את זה ככה, למה אני לא תופס את זה ממש עד הסוף, אז כאילו, חשבתי לעצמי. תראה, המטרה היא, תראה, המטרה היא לא שתעשה את זה באמת. המטרה היא שתהיה מסוגל לעשות את זה. אתה לא באמת אמור תמיד לראות ההפך. אתה אמור להיות מסוגל לראות את ההפך. למה? כי בסוף, כדי לחיות, אתה אמור לא לראות את ההפך. אבל כדי לחיות מתוך תחושה שאתה אלוהים, ושאתה משוחרר, אתה אמור להיות מסוגל לראות ההפך. אבל אתה לא אמור לראות תמיד את ההפך. מי אמר מה זה אמור? אבל אתה לא אמור, במרכאות, בשביל לחיות, אתה לא אמור לראות ההפך. אתה אמור לא לראות ההפך. אם אתה מתראה את ההפך, אתה לא תספנו, תחליט. אלא מה? שאתה אמור להיות מסוגל לראות את ההפך. למה? כי אם אתה חי את החיים ואתה לא רואה את ההפך של המחשבות, של הרצונות, אז אתה כאילו מחויב. מה, אני יכול לעשות אחרת? למה אני יכול להחליט לא לאכול? למה אני יכול להחליט לא לנשום? למה אני יכול להחליט שלא אכפת לי? אין לי ברירה, אתה יודע? בדיוק. אבל אם אתה עם מסוגל עכשיו, זאת אומרת, מדובר פה על מסוגלות. עכשיו, מה מונע ממך? מה האמת? שכל. זה רק עניין של שכל, לא מעבר לשכל. זה עניין של היגיון. היגיון, תפעיל את היגיון, למה זה ככה? היגיון, שאלות, למה זה ככה? מה היגיון?
עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, כל פעם אתה רואה עוד דבר מאוד זווית, עוד דבר מאוד זווית, עוד דבר מאוד זווית, עוד דבר מאוד זווית, המוח מתרגל לראות עוד זוויות, עוד דברים, עוד ועד שהוא נהיה גמיש לגמרי, ואז הוא רואה ששום דבר לא מחויב, וכששום דבר לא מחויב, אתה חי כמו מלך. זה הכל. ולכן התרגול המקורי הוא לחפש את האמת, לראות מה האמת, זה באמת ככה? עכשיו, שאתה שואל זה באמת ככה, זה עוזר לך לראות את ההפך. אז המוח שלך נהיה יותר גמיש. אם אני עושה את התרגול הזה על דומם, על... סתם, אני עומד מול הקיר ושואל אם באמת זה ככה, וזה מלא את כל השאלות. אותו דבר, זה לא משנה, יש קיר. עכשיו, כשאתה רואה קיר, אתה מרגיש משהו כלפי הקיר. מה אתה יודע על הקיר, נגיד? יש קיר, נגיד. אני יודע שהוא תוחם אותי, אני יודע שהוא מוצק, אני יודע שיש לי מרחק בינו לבין, כאילו, אני חושב את כל זה. כל הדברים, אני צריך לבדוק אם נכונים. מה האמת? לא יודע, צריך לבדוק, לראות. אולי הקיר הוא לא מוצק בכלל, והסיבה שלא, אתה לא יכול לעבור דרכו, זה כי אתה לא באמת רוצה. עכשיו תגיד, לא, הנה אני רוצה, תנסה. לא, אולי אתה מנסה, אבל אתה לא באמת רוצה. תגיד, לא, הנה, אולי כאילו איך אתה יכול, אתה עוצר את עצמך. תגיד, לא, הנה, אני אפילו נפצע. מי אמר, אולי אתה, אם אתה תיתן טיפה יותר חזק לתעבור, איך אתה יודע שלא? אולי אתה לא באמת רוצה. לא יודע. מה הופך אותו למוצק? אולי הוא לא מוצק, אולי הוא ישות שפשוט, לא יודע, צריך לחשוב. אתה נגיד יודע שבנו אותו. מי אמר שבנו אותו? לא יודע, כל מיני דברים. כל השאלות, מ-0 לשאול את כל השאלות. אוקיי, הבנתי את ה... שאני באתי ולא ידעתי להגדיר לעצמי מה אני מחפש, וכרגע זה יותר מובן לי, ככה אני חושב, שבעצם מה שאני מחפש זה את האמת בכל דבר, וזה יכול לכוון אותי כל פעם מול כל דבר שאני עומד, לשאול עליו מה באמת קורה. האם מה שאני חושב עליו, האם זה אמת? האם מה שאני חושב עליו זה אמת? אתה יודע שבפרקטיקה, ביום יום, אתה כמעט ולא תגיע למצב שאתה תשאל את עצמך לגבי הקיר, האם אני יכול לעבור דרכו או לא. למה? כי בדרך כלל בנאדם שואל דברים על מה שמפריע לו. נגיד, הוא רוצה משהו ואין לו. מה האמת? למה אני רוצה את זה? אני באמת רוצה את זה? למה? אני חייב לרצות את זה? כי זה טוב. למה זה טוב? מי אמר זה טוב? אולי זה לא טוב. בדרך כלל בנאדם מתחיל את החיפוש של האמת על דברים שמציקים לו. אתה מבין? אלא מה? שבסוף, בסוף, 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 אתה אומר, רגע, רגע, אני חייב מבין, בוא נתחיל מ-0. בוא נראה מ-0. מה אני יודע, בוא נראה אם זה נכון. לפני שאני בונה פה בניינים ורצונות ומה, כל כך בוא נראה מ-0. בוא נעשה קודם כל קומה ראשונה. ואז אתה מתחיל לעבור מחשבה, מחשבה, האמת, לא אמת, אני יודע, אני לא יודע, אני יודע, לא יודע, ואז בסוף אתה לא יודע, רגע, אני לפחות יודע שיש הבדל. אני לא יודע אם יש פה כיסא או לא, אבל אני יודע שיש פה או שאין פה, באמת. אולי אין פה ויש פה זה אותו דבר. לא יכול להיות. מי אמר שזה נכון? אולי זה יכול להיות. אם אתה שואל את זה, אתה כבר לא יודע כלום, ונגמר המשחק. כל פעם, אבל מתחילים בדברים הזה, מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, מי אמר שאני רוצה, אני אומר את עצמי שאני כאילו רוצה להתחיל מ-0. כל פעם אני מוצא את עצמי יושב, ואומר, גם עכשיו אני יושב, אני רוצה מההתחלה להבין כאילו את הנקודה. עכשיו, זה הקטע של הסבתא של האש והאם. מה זה להתחיל מ-0? אני שואל לך, אוקיי, בוא נראה מה אני הכי בטוח, בוא נבדוק אותו. כן, בדיוק. מה בטוח לי? בטוח לי שמשהו מסוים. בטוח לי שאני רואה פה הבדלים, אני רואה את זה, ואני רואה כיסא, ואני רואה את זה, ואני רואה את זה. בוא נראה, למה, לפי מה אני הגעתי למסקנה הזאת? לפי מה? אז זהו, עכשיו סוף סוף את הנקודה של האש והאם, שהתחלתי קצת לחשוב עליה, וזה ברח לי על ההבנה הזה, שעכשיו אמר, לא שיש את זה או שאין את זה, ואז התחלתי, כאילו, ואז עכשיו אני מבין את זה. אם אתה נגיד בתוך מטריקס, ואתה נגיד רוצה לצאת מהמטריקס, אתה אומר, אני חייב להבין את המנגנון של המטריקס, להבין אותו. יש פה קטע שלא משנה מה אתה תעשה, אתה אף פעם לא יכול לצאת מעצמך. זה כאילו המטריקס שלך, זה הגבול. אתה אף פעם לא יכול לצאת מהמחויבים שלך, מהתפיסה שלך, אתה לא יכול. לא משנה מה אתה עושה, אתה תקוע בתוך עצמך. שמים בא בן אדם ואומר, אין, אני רוצה לראות מה יש מחוצה לי. רוצה לראות מה יש מחוצה לי. אבל לנצח אני אשאר בתוך עצמי, אני רוצה להיות מישהו אחר. אז רואים, תחשוב שאתה מישהו אחר, לא, אבל אני אף לא מישהו אחר, אני רוצה באמת להיות מישהו אחר, אני רוצה להיות מחוץ לעצמי, רוצה לראות את עצמי בחוץ. אני רוצה לראות מי אני, מבחור מחוץ עלי. איך אפשר?
אז הרעיון אומר שאם אתה תגיע לקצה, הקצה, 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 אתה תוכל לצאת החוצה שם. מה זה הקצה, הקצה? להגיד, אוקיי, מה גורם לי להיות אני? זה שאני מבדיל מדבר לדבר בסוף, ואז אם יש אני, אם יש הבדל, אז שאני יש לא אני, ואז אני זה אני, ומה שלא אני זה לא אני וכו'. אז אתה אומר, אוקיי, בוא נראה, מה אני הכי בטוח? מה הגבול? זה כמו, שיש לך, נגיד, בסרטים מסוימים, שאתה נכנס לתוך איזה עולם, והעולם הזה, יש לך כאילו עולם, אבל באמת, אתה לא רואה את העולם, כי נגיד בשמיים יש לך קיר, יש לך כאילו קירות, ואתה בטוח שזה עולם, אבל אם תגיע לזה, תראה קיר. עכשיו, מה הקיר שלך? הקיר שלך זה השכל. השכל, אתה בטוח ב-100% שיש ואין זה שני הפכים, ושאו שיש או שאין. על כל דבר. אתה אומר, אני לא יודע אם יש לי או אין לי כסף, אבל אני יודע שאו שיש לי או שאין לי. אני לא יודע אם יש פה או אין פה פיל, אבל אני יודע שאם יש אז לא אין, ואם אין אז לא יש. זה בטוח. וזה הגבול. אומרים לך, תקשיב, מפה אתה לא זז, אתה לא יוצא מפה. לא, מה יש בחוץ? מה יש בחוץ אבל? כאילו, מחוץ לזה מה יש? מה קורה בחוץ? מה יש בחוץ? אולי אם אני לא עכשיו כך, אולי פתאום אני לא יודע מה, מה יקרה? וזה הגבול, זה לימט, זה גבול קצה שלא משנה. נגידו לך, לך, תשיג מטרות, תרצה רצונות, רגשות, תחושות, לא משנה מה. אבל יש דבר אחד שאתה לא יכול להשתחרר ממנו, אומר לך, תקשיב, או שיש או שאין. יש ואין זה שני הפכים. על זה כל החיים פה מושתתים, יש ואין זה שני הפכים. עכשיו בוא נראה מה האמת, ואין זה שני הפכים. היום אתה יוצא מזה, אתה יוצא ללא נודע מוחלט. כי להטיל ספק בזה, זה בעצם להטיל ספק בלא דבר, כי כל מה שיש מחוץ לזה, אתה לא יכול לדעת מה יש, כי אם אין הבדל בין יש לאין, אז מה אז? כאילו, לא יודע. זאת אומרת, זה כאילו הלא ידוע המוחלט. אבל זה המחוץ למטריקס. תבין, ואם בן אדם לוקח דברים, שואל את עצמו, זה מחויב וזה אפשרי, אני בטוח, אני לא בטוח, זה בעצם בסוף יביא אותו למצב, אם הוא ילך עם זה עד הסוף, שהוא יגיד, רגע, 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 וזה שזה או שיש או שאין, זה בטוח. זה עצמו בטוח. ואז, אם הוא ישאל את זה באמת, אז הוא יעבור לצד השני של המטריקס ועצם המטריקס. מה אתה אומר? מה אתה מבין? אני מבין יותר עכשיו ש... כל מה שאני מחפש, אני מחפש אחר האמת בכל דבר, וכל החיפוש הזה בסופו של דבר יש לו גבול, שהגבול שלו, הקיר שלו, הבורדר שלו, הוא זה ה... שאני בטוח שאו שיש דבר, או שיש משהו, או אין משהו. כאילו אם אני אלך בחיפוש... אתה מסוגל לחוות את זה? אתה מבין את זה? אתה מרגיש את זה? אתה חווה את זה? באופן יחסי, לא מוכן, אבל אתה כאילו רואה שיש פה גבול. כן. אומר לך, לא משנה, יהיה לך את הבחורה או לא יהיה לך אותה. יהיה לך את הכסף או לא יהיה לך אותה. אתה תרגיש טוב או אתה תרגיש רע. זה לא משנה, בסוף יש לך לימיט מסוים שאתה לא תצא ממנו אף פעם. באופן יחסי, אני כאילו מבין את זה. וכאילו לשם אני, אם אני אכוון לשם, שם זה היציא. אם אתה שאפתן, זה... עכשיו, אם אתה לא שאפתן... זאת אומרת, מה שאני רוצה להיות, זה אלוף העולם בזה, אלוף העולם בזה, רוצה לטוש לחלל, זה אנשים שאין להם שאיפות גדולות. אבל אם אתה שאפתן, אתה אומר, אוקיי, מה הדבר היחיד שאי אפשר? לצאת מעצמי. וזה אני רוצה. עכשיו, אני לא רוצה כלום. זה מה שאי אפשר, זה אני רוצה. ברבי נחמן מסופר, שיצר הרע, זה סיפור של רבי נחמן, מסופר שיצר הרע אמר לו, תקשיב, אני מוכן לוותר לך על כל התאוות. שלא תהיה לך שום תאווה, שאתה תהיה צדיק גמור. אבל יש דבר אחד שאני... בוא נעשה דיל כזה, אני אתן לך שלא יהיה לך תאוות אכילה, ולא תרצה יותר מדי כסף, ולא תרצה זה, ולא תרצה... אבל דבר אחד, אני כאילו אשמור לעצמי. שאתה תרצה נשים. דבר אחד. על הכל אני אעשה לך הכי צדיק, שלא אכפת לך מזה, ולא אכפת לך מזה, ולך ענבה, ולא תכעס, ולא כלום, אבל נשים תרצה. אז רבי נחמן אמר, אנחנו נעשה הפוך. אני מוכן שיהיה לי את כל התאוות בעולם חוץ מזה. מה אתה לא נותן לי? יפה, זה אני רוצה. וזה היהירות, האגו, האלוהים. אתה אומר, מה? כי אלוהים רוצה את המטרה הכי גדולה. אומר, לא רוצה, אתה רוצה את הכי גדול. עכשיו, בסופו של דבר, נגיד, עכשיו, מה השכל שבדבר? למה זה דווקא תאוות נשים? כי תאוות נשים זה מבוסס מה מהות, למה אדם רוצה אישה לצורך העניין? אחת מהסיבות.
בגלל שאומרים לו, בגלל שמה שנסתר ממנו זה מה שהוא רוצה. לא, בגלל שהיא מתלבשת, לכן הוא רוצה שלא תתלבש. זה כאילו בדיוק ההיפוך. כאילו כל המוד... אחד מהדברים שם, המהות של זה זה שאתה רוצה שלא יסתירו ממך כלום. אתה רוצה שהכל יהיה גלוי לצורך העניין, במטאפורה. זה אישה כאילו זה הכי... בדיוק, היא הכי נסתרת ממך, היא שונה ממך, ונסתירה ממך, מסתירה... בדיוק מה שהיא שונה ממך, היא מסתירה ממך. הבנת? ובגיל קטן, אומרים לך, אנחנו מסתירים לך את זה, אנחנו מסתירים לך את זה, אנחנו מסתירים לך את זה, מה אתה רוצה משהו מסתירים לך את זה? ומה השכל שבדבר? ולכן זה גם כל כך כיף, למה? כי זה מחבר אותך בתת מודע לחוויה של וואלה, הצלחתי להשתחרר מה... עשיתי את הבלתי אפשרי. עכשיו, אם אתה נגיד לדוגמה מרים משקולת של 200 קילו נגיד, אתה אומר, אין, עשיתי את הבלתי אפשרי, ניצחתי וזה וזה, כמו רוקי, בסדר? אין, I did it, בסדר? אבל מה הבלתי אפשרי המוחלט? הבלתי אפשרי המוחלט זה לצאת מעצמך. אתה יכול לשים כל דבר בעיקר, כאילו, אתה יכול לדמיין שיום אחד תהיה סופרמן, אתה יכול לדמיין שיום אחד תהיה אירוע עתידות, אתה יכול לדמיין שיום אחד תוכל לחשף אנשים, אתה יכול לדמיין שתוכל להזיז עצמים בכוח המחשבה. הכל, הכל, תיאורטית יכול להיות. יכול להיות שיום אחד תשתה כוס מים, איך שתשתה כוס מים, פתאום כל מה שתיגע בו יהיה זהב. יכול להיות. ויש דבר אחד שאתה אפילו לא יכול לדמיין. שאתה תצא מעצמך, או שאתה תצליח לראות את המציאות כולם בחוץ, או משהו כזה. זה אפילו לדמיין את זה כוח אתה לא יכול. יפה. ואם אתה מספיק מתבונן, אתה אומר, יפה, זה מה שאני רוצה. והדרך להגיע לשם, עכשיו, רוב האנשים תגיד להם כזה דבר, אני לא מבין מה אתה רוצה בכלל, מה פה, מה איך הגעת לזה, מה הקשר. אתה מבין, אז אומרים לו, תקשיב, מה אתה רוצה? אז אומרת, אני הילדה שהיא לא מקשיבה, אני מה להגיד לה? אז אומרים לו, בוא תבדוק מה המהות, למה היא לא מקשיבה, למה אתה רוצה שהיא תקשיב לך, ולמה היא חושבת ככה. זה כאילו להגיד לו, תבדוק את המהות של הדברים. אז הוא בודק את המהות, אז הוא עובר מדבר לדבר, עד שהוא מגיע, רגע, ומה המהות של הקונפליקט שאני מבדיל? ומה המהות של זה? וואלה, לא יודע. אז נגמר המשחק. הבנו? אפשר שאלה? כן. אמרת ש... כאילו... אם מגיעים או שיש או שאין, זה עדיין אתה לא הגעת כאילו למחויב. שאלה שלי... אימא, אימא? כאילו, דיברת, כל דבר אפשר להגיע או שיש או שאין. או שהוא קיים... כל דבר אפשר להגיע? מה זאת אומרת כל דבר אפשר להגיע? לא, כאילו התובנה לפני המחסום המוחלט, בשיח פה, זה או שיש או שיש או שאין. או שיש או שאין, הכל דבר. אמת, אמת. מה שאני רוצה לשאול... לא, לא, גם לא מדויין, גם לא מדויין. זה לא או שיש או שאין, זה שיש ואין זה שניים שונים. בסדר, בסדר. אולי יש ואין בו זמנית, אבל איפה שיש זה לא אין ואיפה שאין זה לא יש. בסדר. השאלה שלי, מה שאני רוצה לשאול, אבל אם באמת אני מגיע לזה, שאני אהיה מסופק, אני לא יודע אם יש או אין, אני לא יודע, אני לא יודע, יש או אין, לא יש או אין, אני לא יודע כלום גם. לא? תגיד, אתה אומר לך, אני אומר לך, יש פה כיסא. אני לא יכול להגיד שאני קיים, כי אני לא יודע אם אני קיים. אבל אתה עדיין יודע משהו. כי אתה עדיין יודע שאתה קיים או שלא. את המשהו הזה גם אני לא יודע אותו, אולי הוא לא קיים. אבל אתה יודע שהוא אולי משהו. אתה יודע שיש לך ספק. אבל באולי משהו, אני לא יודע אם יש ידיעה. כאילו, אני לא... אחד שחושב... יש לך ידיעה שיש ספק. אתה יודע שאתה לא יודע. הספק ממשיך לשגע אותך, אמור שאומר לי, אז יש או אין? יש או אין? אני קיים או לא קיים? אני קיים או לא קיים? קיים או לא קיים? גם את זה רוצים להפסיק, את הלופ הזה גם כן לסדר. כן, אבל אני חושב ש... כאילו, אני חושב, לפי מה שאני חושב, אני חושב, בגלל שלי, אם אני אגיע למצב כזה, אני כבר לא אוכל לתפקד. תקשיב לי. זה נכון או לא נכון? לא נכון. כי התפקיד לא נראה העדפה. אני אתן לך את התשובה. תגדיר לתפקד. העדפה, כי או שיש או שיש. תן לך, אם אתה תגיע למצב שאתה לא תדע אם יש מול חקיר או אין מול חקיר, אתה לא תוכל לתפקד. נכון. אבל אתה עדיין תרגיש את הקיום שלך. אם אתה מגדיר לתפקד לחיות רגיל עם בני אדם, אתה לא תתפקד. מספיק שאתה לא תאמין לחושים, אתה לא תתפקד. מספיק שלא תאמין לזיכרון, אתה לא תתפקד. בסדר. אלא מה?
אבל אתה עדיין תתפקד במובן של, אתה עדיין תרגיש שאתה קיים. אבל גם בזה. אבל גם בזה, אני יכול, אם אני אגיע בזה לספק, או שאני קיים, או שאני לא קיים. זה, אני לא יודע אם אני קיים או לא. אני לא יודע אם אני קיים או לא. ואני לא יודע אם אני קיים או לא. אני... אני, כאילו, אני בטוח קיים, אני לא יודע אם אני קיים או לא. העמדת פנים, תראה, אני לא יודע אם אני קיים או לא, אני לא יודע אם אני קיים או לא. אבל זה אני, נכון? אז מי אתה מבלף? אז אני מסביר לך למה זה עליו, גם אם אתה לא בטוח אם אתה קיים או לא, אתה עדיין קיים. כי לא, אתה לא באמת, אתה לא באמת, אתה לא באמת נמצא בספק. תקשיב לי, בוא נניח נגיד... זה נכון מה שאני אומר. תראה, קודם כל שני יהודים, שאתה יכול להגיד, תראה, כי אתה לא באמת לא בטוח ב-100%. עכשיו זה נכון, אם תוסיף את המילה 100%, זה תמיד נכון, אתה אף פעם לא שום דבר ב-100%. זה כמו שבחרו איזה קורס, קורס לשליטה ברכיבה באופנוע. אז אמרו, האם אתה יודע לשלוט באופנוע שלך באופן מוחלט, עם דגש על המילה מוחלט? מוחלט, מה זה מוחלט? אתה שאתה מלמד, אתה יודע מוחלט, גם אתה לא יודע באופן מוחלט. אז שאתה אומר לו מוחלט, נכון, לא יודע. אבל אתה אף פעם לא תדע באופן מוחלט. תגיד, עכשיו, תגיד, אין לו ספק באופן מוחלט. נכון, זה לא באופן מוחלט. אבל אני אומר לך משהו אחר, תקשיב. אם אתה נגיד, בספק, אתה אומר, אני לא יודע אם יש פה פיל או אין פיל. הבעיה היא שגם כשאתה חושב אין פיל, גם כשאתה חושב יש פיל, בשניהם אתה חווה חיסרון. בוא נגיד שאתה אומר, אני לא יודע אם אני קיים או לא. גם כשאתה חושב אני קיים, גם כשאתה חושב אני לא קיים, בשניהם אתה חווה חיסרון. גם אני לא קיים זה חיסרון, וגם אני כן קיים זה חיסרון. שניהם זה חיסרון. כן, אבל אני לא יודע אם יש שם... יש שם... תקשיב לי, קיום ממשי, קיום ממשי. יש ממשי, תקשיב. למה? כמו בקיר אמרת... אני אסביר לך למה אתה לא מבין את זה, כי באופן יחסי למה שאתה חווה כיום, אתה אומר, כן, אבל אם אדם אפילו לא יודע אם הוא קיים או לא, אז זה לא ממשי. ביחס למה שאתה קורא ממשי, נכון, זה לא ממשי. אבל באופן מוחלט, מצד ההגדרה, זה ממשי. כן, עדיין הוא יודע להבדיל בין יש לאין. אז זה אומר שבתוכה יש איפשהו תחושה של קיום, או של היעדר קיום. תקשיב טוב טוב, גם אם אתה לא מרגיש שאתה קיים, אתה בחיסרון. אמרו שזה לא הגיוני, אבל באופן יחסי, אם אתה נגיד קיים באחוז, ו-99.9 אתה לא מרגיש שאתה קיים, אתה בחיסרון גם מזה שאתה לא מרגיש שאתה קיים. כן, נגיד. אם אתה רוצה לנתק את ה-100% לגמרי, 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 את ה-100%, אתה אומר, אוקיי, תראה, לא יודע אם אני קיים, אני לא יודע אם אני כן קיים. דרך אגב, בוא תבין. אני קיים, אני מרגיש שאני קיים, נניח, בסדר עכשיו? אני לא קיים, אני לא יכול להיות קיים. מה ההיגיון שאתה לא יכול להיות קיים? כי אני לא הכל, מה שמקיים אותי זה המציאות, ושום דבר לא יכול להיות קיים בלי שהמציאות תמלא אותו, והמציאות תמלא אותי, אז אני לא יכול להיות קיים. אף על פי כן אני קיים. בדיוק, בדיוק. אתה יכול להוכיח לעצמך שאתה קיים, אתה יכול להוכיח לעצמך שאתה לא קיים. עכשיו, אבל אז אתה אומר, טוב, אני קיים, אני לא קיים, אני קיים, אני לא קיים, רגע, אבל איך יכול להיות שאני קיים? הרי אמרו, לא מלט אותי, אז אני לא קיים, אבל אני קיים, לא קיים, קיים, לא קיים, וכו' וכו'. אז תגיד לעצמך, טוב, אז אני לא קיים. עכשיו, גם אם אתה תגיד לעצמך, אני לא קיים, אתה עדיין בחיסרון, אז למה אני לא קיים? אני רוצה להיות קיים. תגיד, כי זה עדיין אתה בלופ של הקיים או לא קיים. עכשיו, הדרך היחידה לצאת מהלופ הזה סופי, להגיד, אוקיי, מה אני בטוח עדיין? אני בטוח שיש הבדל בין המהות לצורה, אני בטוח שיש הבדל בין האין סוף לסוף, בין האין סוף לצמצום. בין האין שהוא האין סוף לצמצום, שהוא היש. האם באמת יש הבדל? זה כאילו הנחת יסוד הכי בסיסית. האם באמת יש הבדל בין מהות לצורה? מהות פירושו, ואני אחת את זה, האם יש הבדל בין המהות של הכל, שזה בעצם האין סוף, שהוא חסר כל צורה ומהות והגדרה, לבין הצורה והגדרה? האם באמת יש הבדל? ואם אתה תשאל כזאת שאלה, אתה לא תדע כלום. ורק כשאתה לא תדע כלום, יצאת מהלופ. תאר לעצמך שהמוח שלך אומר לך, אני קיים או לא קיים? אני קיים או לא קיים? טוב, אני לא קיים. טוב, אני כן קיים. זה עדיין מתיש. אם אתה רוצה, אתה אומר, גם את זה אני רוצה להפסיק. לא רוצה לחשוב על כלום. לא רוצה לחשוב שאני קיים, לא רוצה לחשוב שאני לא קיים, ולא רוצה לא לדעת אם אני קיים. לא רוצה כלום. רוצה למחוק הכל.
אז המחשבה הזאת של אני קיים או לא קיים, היא נשענת על יש הבדל בין יש לאן. רגע, אני רוצה להבין, הבנתי נכון. אם באמת בן אדם נמצא מבחינת ההגדרה נגיד, אם באמת הוא... בוא נניח שאני... הוא יהיה בספק מוחלט. נניח שאני אשאל אותך שאלה, תקשיב לי רגע. הוא כן יתמי מניעה, מידיעה מוגדרת. תקשיב לי, אתה רואה, אם הוא יהיה במשהו מוחלט, הוא יצא מהמוגדר. כן, מוחלט ומוגדר זה שני הפכים, ולכן אם הוא יאכל תפוח באופן מוחלט, הוא יצא מידיעה מוגדרת. לא משנה מה, אם אתה מוסיף את המילה מוחלט למשהו, הוא יצא מהמוגדר. לא משנה מה תוסיף לפני המילה מוחלט, אם זה במוחלט, אין מוגדר. לא משנה מה בכלל, לא משנה לי מה. אלא מה, שאם הוא בספק מוחלט, הוא לא יכול להיות בספק מוחלט אם הוא לא מטיל ספק בהנחת יסוד של הספק. כי להגיד יש הבדל בין יש לאין, ואני מאמין לזה, אבל אני לא יודע אם יש או אין, זה לא ספק מוחלט. כי ספק מוחלט זה להגיד, אבל מי אמר שיש ואין זה שני הפכים? זה בדיוק אני לא מבין, אני לא כל כך הבנתי את ההתעקשות על לניואנס הזה. כאילו, אני מבין בהיגיון. מה זה נקרא ספק מוחלט? שבן אומר, אני רוצה לדעת את האמת ולא מוכן להאמין לכלום. בסדר? נניח, רואה? אם בן אומר, אני רוצה לדעת האמת ולא מוכן להאמין לכלום, אז הוא בעצם בספק מוחלט, נכון? כן, נכון. יפה, אבל אם הוא אומר, אוקיי, אני לא מוכן להאמין יותר לשום דבר, אני כל דבר בודק. אני קיים, מי אמר שאני קיים? אולי אני לא קיים. לכאורה, אמרתי לספק מוחלט, נכון? אבל מה האמת? שהוא עדיין מאמין שיש הבדל בין קיים ולא קיים. אז אני שואל, אבל אם באמת, הוא שואל בכנות, האם אני קיים או לא קיים, בכנות הוא שואל את זה. אבל עדיין מאמין. איך יכול להיות בעניין? אבל עדיין מאמין שיש הבדל בין קיים ולא קיים. כן, אבל אם אני לא יודע אם אני קיים או לא קיים... אבל אתה לא באמת לא יודע, אתה לא באמת לא יודע, אתה אומר שאתה שואל. בסדר. זה דבר, אבל אם הוא שואל באמת או לא באמת, אז זה כבר עניין אחר. למה אתה בטוח שאתה קיים? ברמה מסוימת, בסדר, עכשיו תראה, ככל שאתה מטיל ספק יותר עמוק, ככה באופן יחסי אפשר לומר שאתה פחות יודע שאתה קיים. אבל אתה עדיין יודע שאתה קיים, כי לא הטלת ספק עד הסוף. נכון. מה שאני מנסה להבין, אני לא מבין כל כך, כאילו, למה לא מספיק הטלת הספק בידיעת קיומי או אי קיומי? וזה עצמו, זה כבר עצמו, אדם יכול להגיע לו חסר ידיעה. כי אם אני לא יודע אם אני קיים או לא קיים, אני לא יודע מה הפשר, האם זה לא, האם זה ידיעה מוגדרת? אני לא יודע אם אני קיים או לא, לא יודע. אני לא יודע. אבל יש צד שכן יודע. כן, אבל יש גם צד שלא יודע. ולכן בסוף אתה לא מרגיש שאתה קיים? אני חושב, אני אומר בהיגיון, כאילו. אם בינינו, הוא לא יודע שהוא קיים, הוא לא... הוא כאילו בהפכים של יודע כאילו כאילו לא יודע כאילו. אז איזה ידיעה יש? אין ידיעה. איזה ידיעה יש? כאילו, כל ההיפוך הוא כבר מקזז אחד את השני. עוד פעם, תקשיב. לא, שנייה, לא. אני אחדד את זה ככה. אם אתה בטוח ב-100% שאתה קיים, ואתה בטוח ב-100% שאתה לא קיים, זה נכון. זה מקזז אחד את השני, ואז אתה לא יודע כלום. זה נכון. לא, זה נכון. כן, לא, אני לא יודע אם אני קיים או לא. יפה. אוקיי, בסדר, זה קשקושים. אבל אם אתה בטוח ב-100% שאתה קיים, אתה בטוח ב-100% שאתה קיים, זה בעצם ב-100% אתה לא יודע כלום. זה כן, זה בסדר. לא על זה נדבר. יפה, אז אתה מדבר על משהו שזה לא ב-100% שאתה בטוח שאתה לא קיים, ולא ב-100% שאתה בטוח שאתה כן קיים. יש לך ראיות שאתה קיים, ולא שאתה לא קיים. זה לא שאתה 100% בטוח שלא, ו-100% בטוח שקיים. או שאני קיים, או שאני לא קיים. מה זה, מה המציאות של המשפט? או שאני קיים, או שאני לא קיים. כן, אבל אני אשאל לך, מי אמר שאתה קיים? מאחד. מי אמר שאתה לא קיים? מאחד ויש ראיות לכאן וראיות לכאן, אז אני לא יודע. אני מגיע ללא יודע, נכון? אבל זה לא האמת. אתה לא, אבל זה לא באמת האמת. כי אתה נכון שאתה לא יודע, אבל זה לא באופן מוחלט. מה? נכון שאתה לא יודע, אבל זה לא באופן מוחלט. בגלל שאני לא שואל באמת. כאילו, בגלל שהשואל לא שואל באמת, אבל אם השואל שואל באמת, את השאלה הזאת. אתה לך דוגמה, נגיד שבן אדם ישאל האם יש פה תפוח. כן. אתה, האם יש פה תפוח? הוא ישאל את השאלה הזאת באמת, במובן של אני בטוח ב-100% שיש פה תפוח, אני בטוח ב-100% שאין פה תפוח,
אפילו השאלה הזאת, אם הוא ישאל אותה באמת, זה מספיק טוב. כי אם הוא בטוח ב-100% שיש, בטוח ב-100% שאין, זה בעצם לא יודע אם יש או אין. לא יודע שיש הבדל בין יש לאין. זה כשעצמו זה מספיק. כל שאלה אם תשאל אותה ב-100%. נגיד בן אדם שואל, מה השעה? אם הוא ישאל את השאלה הזאת ב-100%, הוא גם יצא במשחק. למה? מה זה לשאול מה השעה? ובעצם אני לא יודע מה השעה עכשיו. יכול להיות שזה, יכול להיות שזה, יכול להיות שזה. אבל אני אגיד שאומר, אני לא יודע מה השעה, אני לא יודע מה זה שעה אפילו, אני לא יודע מה זה זמן. אם תסתכל על המהות של השאלה מה השעה, לא כאן לא יודע מה השעה, אני לא יודע מה זה שעה, אני לא יודע מה זה זמן בכלל, אני לא יודע מה זה שינוי, לא יודע מה ההבדל בין השלם. כל שאלה בעולם, אם אתה תשאל אותה ב-100%, אתה תעשה אותה במשחק, כל שאלה. אבל הספק הכי גדול, המהות של של הספק, זה הטלת ספק בהבדל בין השלם. כי זה הדבר הכי בטוח. כל שאלה שלא מצורף בתוכה הספק האם יש הבדל בין יש להם, או למה אני חושב שיש הבדל בין יש להם, או האם באמת אני בטוח שיש הבדל בין יש להם, כל שאלה שזה לא נמצא בתוכה, היא לא שאלה מלאה. אתה לא חווה 100% של שאלה, אתה עדיין בטוח משהו, יש בתוכך תחושת ביטחון ממש, זאת אומרת, אני בטוח שיש הבדל, רק אני לא יודע מה השעה, אני בטוח שיש הבדל, רק אני לא יודע אם אני רואה פופיל. אבל זה לא שאלה מלאה, אתה לא ב-100% באמת שואל, אתה לא ב-100% רוצה לדעת את האמת. למה? כי אתה עדיין מאמין במשהו. מאמין בהבדל? בהבדל, אתה יודע שיש, אולי אין. אם תגיד לי יש כי יש, זה לא אומר כלום. אז אתה מאמין, אתה לא בטוח. אבל מצד שני, אם אני לא יודע על קיומו של דבר, או על אי קיומו של דבר... אבל אתה לא יודע אותו באופן מוחלט. אז זה הגדרה. זאת אומרת, או שיש או שאין, נכון? מה זה? או שקיים או שלא קיים. באופן מוחלט, או שקיים או שלא. אבל זה אתה יכול להגיד גם על ההגדרה. האם יש הבדל בין יש להם? גם על זה אני יכול להגיד. האם אתה שואל באופן מוחלט או אתה שואל באופן יחסי? גם על זה אתה יכול להגיד. אתה לא שואל... אתה עושה מספיק אפילו באופן יחסי לשאול. כנראה שיש השם. למה, באופן יחסי כל הזמן שואל. מה זה לשאול באופן יחסי? לא הבנתי מה שאתה... אתה לא שאלת... תסביר לי את הנקודה. אני אסביר לך, האם יש הבדל בין שניהם, את השאלה הזאת אתה לא שאלת אפילו באופן יחסי. ניתן לומר ששאלת אותה באופן יחסי. אבל לא באמת באופן מוחלט שאלת אותה באופן יחסי. סתם, אני אסביר לך, יש דבר שנקרא יש מהם, אתה צריך להתחבר בתוכך. לחוויה העמוקה ביותר בתוכך, ואם אתה תשאל אפילו טיפה מי אמר שיש הבדל, נגמר המשחק. רגע, אני רוצה להבין אם הבנתי אותך נכון. כן. כאילו, אתה אומר שבשונה נגיד מי יש מהן, בהבדל עצמו, אתה אומר שכאילו גם מודעות כלשהי... כאילו מודעות כלשהי לזה גם כן... תקשיב לי, אתה... זה מה שאתה מתכוון. אתה זה משהו שקיים. נכון. בסדר? המשהו הזה שקיים, אם הוא מאמין שיש הבדל בין יש לאין, אז, לא מש... אז מאותו רגע המחשבות שלו חושבות, ומאותו רגע המוח שלו זז בין יש משהו, אין משהו, יש משהו, אין משהו, יש משהו, אין משהו, ולא משנה אם הוא נמצא על יש משהו או על אין משהו, הוא נמצא בחיסרון. לא אכפת לי, אתה יודע שאתה קיים, אתה לא יודע שאתה קיים, אתה כן יודע שאתה קיים, זה לא מעניין בכלל. אתה חושב יש משהו, אתה בחיסרון. אתה חושב אין משהו, אתה בחיסרון. לא משנה לי, אתה חושב אולי יש משהו, חשבת יש משהו, חיסרון. אולי אין משהו, חיסרון. לא, לא משנה לי מה. אם אתה אומר אני חושב שיש, אתה בעצם חסר את האין. אתה אומר אני חושב שאין, אתה בעצם חסר את היש. אבל אם אמרת, אם אתה מאמין שיש הבדל בין יש לאין, אז אתה בעצם יודע דברים. עכשיו, ברגע שאתה יודע משהו, אתה יכול להגיד, אני יודע שאין, אני יודע שיש, אני לא יודע אם יש או אין. אבל זה לא משנה מה, איך סגננת את זה. חשבת יש, בשנייה שחשבת יש, בין אם חשבת אולי יש, אני חושב שיש, נראה לי שיש, חשבתי שיש, ידוע לי שיש, הוא חושב שיש, אני חשבתי שיש, אני לא חושב שיש, לא משנה מה. אמרת יש משהו, חווית חיסרון. לא אמרת אין, אמרת אין משהו, נראה לי שאין משהו, אני חושב שאין משהו, אני לא יודע אם אין משהו, אני זכור לי שאין משהו, אולי אין משהו, לא משנה מה. בשנייה שחווית אין,
אתה בחיסרון. עכשיו, יותר מזה, אז תגיד, אוקיי, הוא אומר, אולי יש, אולי אין. אבל כשהוא אמר אולי, לפחות בשנייה של האולי, לפחות בשנייה של האולי, הוא היה מחוץ ליש ולאין, נכון? נכון? כן. אבל זה לא נכון, למה לא? כשאתה אומר אולי, את האולי אתה חווה כהיפוך של הוודאי. זאת אומרת, גם כשאתה חווה אולי זה בחיסרון, גם כשאתה חווה בטוח זה חיסרון. החוויה, כי לכאורה אתה יכול להגיד, אוקיי, אם כשאתה אומר לי כשהוא חושב יש או אין או בחיסרון, אז לפחות כשהוא אומר אולי יש או אין, אז הנה, קיבלנו חצי שנייה, עכשיו באותה חצי שנייה הוא לא חווה את החיסרון, נכון? אבל זה לא נכון. כי החוויה של האולי היא עצמה מבוססת על ההפרדה שבין הוודאי לבין הספק. עכשיו, אם אתה תסתכל על המהות, מה זה אולי? אפשרי. מה זה ודאי? מחויב. להגיד אולי משהו, זה להגיד אפשרי ש... עכשיו, אם אתה אומר אולי משהו, זה בעצם מבוסס על זה שאתה מבדיל בין מחויב לאפשרי. מה זה מחויב? מהות, מה זה אפשרי? צורה. זאת אומרת, אם אתה לא תבדיל בין מהות לצורה, אם אתה לא תבדיל בין מהות שהיא מחויבת לבין צורה שהיא אפשרית, אתה גם לא יכול לחוות את המילה אולי. הבנת? זאת אומרת שהמילה אולי היא בעצמה חסרה את הוודאי. לכן גם אם אתה בספק, חוויית הספק היא עצמה יש בחיסרון, כי אין לך ודאות. ואם אתה בוודאות, אתה גם בחיסרון, כי אין לך ספק. הבנת אותי? כן. אתה ראית איך זה מתחבר, להגיד אולי, לכאורה, תגיד יש או אין, יש לו חיסרון, אבל שאומר אולי, אולי יש, אולי אין, אז באולי אין, הוא היה בלי חיסרון. אז זה לא נכון. כי האולי הוא ההפך של הוודאי. והאולי זה האפשרי, והוודאי זה המחויב. אולי זה אפשרי, מחויב זה ודאי. ולהגיד, וכדי לחוות אולי, אפילו כדי לחוות אולי, אתה צריך להיות בטוח שיש בין השניים. לכן אין שום אפשרות שתחווה מחשבה, בלי הבדל, אין אפשרות לחשוב משהו, מילה, רעיון, מושג, תחושה, רגש, רצון, לא משנה מה, אפילו רגש של ספק. אפילו הוא ספק מוחלט. אתה לא יכול להרגיש ספק מוחלט בלי שאתה בטוח במשהו בהבדל בין השניים. אפילו כדי להרגיש ספק, אתה צריך לחשוב שיש הבדל בין ספק לוודאי. ולכן, כל דבר חסר את ההפך, ולכן גם אם אתה בספק, אתה אומר, אני מספק, אני לא יודע כלום. אז אתה חסר את התחושה שאתה אומר, למה אני לא יודע? אז בלב שלך זה כאילו, למה אני לא יודע? למה אני רוצה לדעת? אני חסר את הוודאות. לדוגמה, נגיד שבן אדם רע לו במשהו, ואז הוא משכנע את עצמו שהוא לא באמת יודע. אז הוא אומר לה, איזה כיף לי, אני לא יודע, לא יודע, עזוב, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אבל הוא אומר, כן, אבל למה אני לא יודע? אני רוצה לדעת. כאילו, נכון שאני שמח שאני לא יודע, אבל עכשיו אני עצוב שאני גם לא יודע. כי אני חסר את הידיעה. אם יש ידיעה שעושה לך בעיה, ואתה אומר, עזוב, נגיד, אתה יודע שיש לך בריאות, עושה לך רע. אתה יודע שאתה חולה, עושה לך רע, אתה...